אנחנו שואלים את עצמנו, מה זה בחירה? יש בחירה ויש בחירה. אדם יכול לבחור ויכול לבחור. יש ימינה, יש שמאלה. אתה יכול לקחת את החיים שלך לאן שאתה רוצה. אתה אדון לגורלך. אתה מחליט. אם ללצים הוא יליץ, ולענבים ייתן חן. הבא להתאר מסייעין בידו, הבא להתאמה פה דחינו. זאת אומרת שהדרך פתוחה לפני האדם, הוא לא מגביל אף אחד ולא מכריח אף אחד, אין כפייה ברוחניות, הכלל הוא, תבחר. ראה נותוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אבל, באמת, צריך להתבונן. כשאנחנו מדברים על בחירה, יש לי באמת שני אופציות. מי שמתבונן טוב, יש רק אופציה אחת. מי שלא מתבונן טוב, הפטה מאורגן אמרה לו שיש שני דרכים. באמת רבותיי, יש רק דרך אחת. כי אם אני אשאל אותך היום שאלה, יש לך שני אופציות. או להיכנס, לטבול במים חמימים ונעימים, או להיכנס לטבול במים 100 מעלות, זה בחירה. פה זה להיות קבב, ופה זה להתקלח. זה לא בחירה. יש לך שתי אופציות, לשים את היד במקום שמחמם לך את הידיים בחורף כי מאוד קר בחוץ, ויש לך אופציה לשים את היד בגחלים. אני שואל אם זו אופציה. לא. מי שמבין, זו לא אופציה. מי ששותה, זו אופציה. צריכים לדעת רבותיי שבחירה פירושו של דבר התבוננות. זה לא סתם, אני בוחר, זה כמו בעל החנות, בוחר צבע. הוא רוצה ספה, איזה צבע אתה בוחר? בסדר, אתה בוחר. יכול לבחור צבע כזה, אתה יכול לבחור צבע אחר, אתה רוצה יכול לבחור אוטו כזה, אוטו אחר, בית כזה, בית אחר. יש בחירה. כשאני מדבר רבותיי על מציאות של בחירת חיים, חיים ואת הטוב, מוות ורע, יש אדם שיבחר במוות, אני שואל. אין דבר בעולם שאדם מוכן לשלם עליו כמו על החיים שלו. כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. גם אדם מוכן לשלם על החיים שלו? אין לזה מחיר. אין לזה מחיר. את הכל. למה? כי הוא מבין שמוות זה דבר נורא והיום. זאת אומרת רבותיי, מתי קיימת המחירה? רק מתי? שאני לא מתבונן. מי שמתבונן לעומק, זה מה שהתורה עונה. ראה! שמה התורה מתחילה בראה? אנוכי נותן לפניך את החיים, את הטוב, את המוות ואת הרע. ולמה הסיום? הוא בחרת בחיים. זה העניין. אם יהיה אצלך מציאות של ראה, אם אתה תתבונן, אתה תראה שבכלל אין מציאות לבחור במוות, הוא בחרת בחיים. כל הבעיה מתחילה מאיפה? אין ראה. האוזניים, העיניים אטומות. למה העיניים של האדם אטומות? מה קרה שהעיניים נאטמות? מי זה? מה זה? משקפי ריתוך? מה לקחנו? תשובה הכי פשוטה בעולם. השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. כשיש שוחד, אז אני כבר לא רואה טוב. כשיש שוחד, אני מסונפר. כשיש שוחד, שוחד שהוא חד. שמתם לב? בדיוק הפוך. מה אמרתי כרגע? מי שמתבונן, יש רק קו אחד. מהו הקו? רק טוב. שימו לב, מי שמשוחד, יש רק קו אחד, רק רע. איך אני אומר את זה? המדרש אומר, מה זה שוחד? שהוא חד. מה זה שהוא חד? הוא והוא נהיים אחד. השופט אוטומטית כל הזמן שם את כל הרזולוציה שלו, את כל הזום, על מי? על אותו אחד שרוצה לזכות אותו, אפילו שהוא לא צודק. אין לו בחירה כבר, נתלם מן הבחירה. יש לו כסף בכיס. הוא כבר לא רואה. הוא נהיה עיוור, יהיה עיוור עיני חכמים. מה זה חכם? מה זה חכם? הרואה את הנולד, הוא יכול להתבונן. מה הבן אדם הזה עכשיו? סתום ואטום. אין לו חוכמה. יסוד. בחירה?
פירושו של דבר שאני מתבונן. ואם אני מתבונן, אין מציאות שלא תבחר בחיים. אם אני מתבונן, אין מציאות שאני אבחר ברע. אם אתה רואה אדם שבחר ברע, הוא לא בחר ברע, הוא פשוט אטום, נסתמו לו העיניים, הוא מסונבר והוא רואה רק צד אחד. אתם יודעים כמה אנשים בעולם שלנו מסתובבים כשהם בחרו בדברים רעים? אני לא מדבר עכשיו על תורה, עזבו, עולם הזה. הוא הסתנבר מבית, הוא ראה את הדירה, הוא הסתנבר, הוא השתגע מהיופי, מהנוף, מהמקום, מהפה, מהשם, מהדאוויד, מהכל. אבל 10,000 אנשים מסבירים לו, תשמע, הבן אדם הזה נוכל, אתה הולך לפרוט בו בפח. הוא לא שמע. אבל אחרי שהוא כבר עשה את העסקה, זה היה מאוחר, ואז הוא בוכה. ושימו לב, תמיד, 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 הוא פגש מישהי. ווואלה, מאותו יום הוא לא ישן בלילה. הוא שר סרנדה לקרית. הוא שר באמבטיה, הוא נהיה זמר של מקלחת. לפעמים הוא חושב שהברז של הדוש שם, זה המיקרופון הזה, זה מיקרופון, הוא שם את זה מול הפה ומתחיל לשיר. והוא כולו באורות. אבל הוא לא יודע שהוא בשיא החושך. אמא שלו אומרת לו, היא לא בשבילך. אחים שלו אומרים לו, תשמע, היא לא בשבילך. דודים שלו. תסתכלו, מה אתם מבינים? יאללה, תרדו לי מעברית, זה בחירה שלי, זה חיים שלי, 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 שלי. אחר כך שהוא מקבל את הפצצה, שימו לב, לכולם זה קורה, לכולם. איך הייתי כזה מטומטם? מכירים את זה? ואני שואל למה. למה מקבלים את השכל אחר כך? אתה יודע למה? כי אחר כך ירד השוחד מהעיניים. איך לא ראיתי את זה? זה כמו שאם שמתי לך סרט על הפנים, על העיניים, שמתי לך מטפחת, בטח, אתם זוכרים שהיינו משחקים פעם, שמים סרט על העיניים, היה משחק כזה, איך קראו לזה? פרה עיוורת? היום תגיד עדים פרה עיוורת, הוא לא יודע מה אתה רוצה. לנו די משחקים. רבותיי, אתה יכול להיות פרה עיוורת. תעף על עצמך, עף ראשי תיבות פרה עיוורת. אתה יודע מה זה? פרה עיוורת, אבל, לא רואה. למה קיבלת אחר כך שכל? ירד הפיתוי, ירד הסנבור. מישהו מסנבר אותך עם המכונית? פתאום ירד הסנבור. אוטו! ניאת אותו. איך לא ראיתי אותו? איך תראה אותו? עין לא שלטה. הוא סנבר אותך. כשמסונברים לא רואים. כשמסונברים לא רואים. רבותיי, בחירה זו בחירה. אבל כאשר יש שכל, אין ספק, ודאי שזה ולא זה. כשאין שכל זה הפוך, ודאי שזה ולא זה. אם ראית אדם שבחר ברע, דע לך, הוא היה עיוור. כי מי שחכם לא יכול לבחור רע. אין מציאות בעולם. מישהו רוצה רע? אתם יודעים מה שורש של המילה רע? מה זה רע? רע זה חיסרון, רע זה רעוע. זה משהו שלא יש אותו. ורע. איך אפשר לבחור במשהו חסר כשאנחנו אנשים שאוהבים שלמות? ולמה אנחנו אוהבים שלמות? כי אנחנו דומים לבורא יתברך, והוא מקור השלמות, אז אנחנו אוהבים כל מה שאצל הקדוש ברוך הוא לא קיים, לנו זה הופך למשהו סנאוי. אנחנו לא אוהבים דבר שלא שלם. איך יכול להיות שתבחר בדבר רע? אין מציאות. אתה פשוט מסונבר. העיניים שלך סתומות. הלב שלך נאטם. חלב מונח לו על כסלו, הוא לא מבין. לא ידעו ולא יביאו לו. למה? בחשך היית לחו. למה הוא לא יודע ולא מבין? יש לו שכל. אח שלי, שכל ובחירה, אין ביניהם שום קשר. למה? כי ברגע שהסתנברת, אין לך שכל. יש רק לב, רק החשק, הלב מדבר, כמו שאומר הרמב״ם. יש באדם שני דברים, מורגשות ומושכלות, במילים אחרות, לב ומוח. מי נקרא יהודי שמולך על עצמו מלך ראשי תיבות, מוח, לב, כבד? הוא מולך ומושל עליהם. הלב נותן, המוח נותן פקודות, הלב אומר, תשמע, משתוק, אתה לא מתערב. המורגשות זה בלב, יש רגשות. הרגש מדבר. השכל אומר, תשמע, תשמע, תשמע. סכנת נפשות, לא מתאים. הופ, אני יוצר, לא עושה. יש כל מיני דברים שמביאים לאדם אנדרנלין. אימורים, לנסוע על אופנוע, להביא רייס בין מכוניות, לעשות השכבות, ואחר כך עושים לך השכבה בשבת. אתה עושה בהתחלה השכבה, אחר כך עושים לך השכבה. יש, יש, יש. דריפטים, כבוד הרב. עשיתי דריפטים. תגיד, אתה חולה נפש? אתמול נסעתי לבית שאן. ברוך השם, בעולם זיכה אותנו.
תודה לשם, נולד לנו נכדה, בן שלי עכשיו גר בבית שען, אז נסענו לבקר אותם, אחרי 3 שבועות כמעט מאז שנולדה ילדה. רבותיי, אני נוסע לבית שען, זה מטורף, זה נסיעה כמו נסיעה לגיהנום. זה כל הדרך, אחרי כביש 6 חושך, על הערבים בתוך עטלינו כינורותינו, שתי נתיבים, חושך חיימים. רבותיי, אתם רואים אנשים, אני אומר לכם, זה לא יומן. זה בטוח שזה הבני הדודים שלנו. הם אלופים בזה, שם אין שכל בכלל, שם אין להם בחירה בכלל, אין בחירה, זה לא מתחיל, אין בחירה, זה חלוע. רבותיי, יש נתיב, שתי נתיבים, חושך חיימים, לילה, 12:30 בלילה. שתי נתיבים, קו לבן רצוף, הוא עוקף 3 מכוניות. כאילו, מה הסיכוי? זה רולטה רוסית. זה רולטה רוסית ב5 כדורים מתוך 6 בפנים, והוא עושה ככה. איך סיכוי? אתה מסתיר אותי, איך? אנשים מטורפים. לא נזכר, אין דאגות. שיש מחשבה, היא מתגברת על הכל. אבל איפה המקום שמקנה מחשבה לבני האדם? רק מקום אחד. אל תתבלבלו רבותיי, באף מקום לא חושבים. לא. למה אני אומר את זה? מחשבה זה משהו שמוביל אותי לדרך. לא רק לנתח דברים, כרומוזומים, אני יודע מה, כל מיני... לא, בסדר, אז אתה יודע לנתח דברים, חזק וברוך. מחשבה שמובילה למעשה, לדחיפה, לשינוי בחיים, לזה אני קורא מחשבה. מקום אחד בעולם יש רבותיי ששם עובדים על מחשבה. ספרי הגות ומחשבה. איפה זה? בבית המדרש. ספרי מוסר, שעובדים לך על הלב ואומרים לך סתום את הפה, אתה לא מתערב, סתום את הפה, הרגש שלי הוא במנה של מיליון, אבל אני אומר לו שתוק, אני אומר השכל ישלוט. כל מי שהצליח לנסח עם השכל שלו את הרגש במקרים האלה, בסוף מודה להשם ואומר איזה מזל שלא עשיתי את הטעות הזאת, איזה, וואלה איפה הייתי נופל. השבוע שמעתי סיפור, תשמעו מרן הרב עובדיה, תשמעו מה זה מרן הרב עובדיה. גאון בתורה, גאון במידות, גאון ביראת שמיים, גאון באהבת ישראל. זה לא רק, אתה יכול לשמוע אנשים, הוא גאון. הוא המציא זה, הוא המציא זה, הוא המציא פופקורן, זה המציא, אני יודע, מה טלפון, הכל בסדר. מה, איפה הוא ואיפה החוכמה שלו? החוכמה שלו זה דברים חוצה לו. הוא מבין פה, הוא מבין שם. פה, אין לו שליטה. פה, הוא נעשה עתור. הוא יכול להיות חכם מאוד גדול, ואתה מתפלא, בוא נהיה חכם כזה, או כזה כאלה שטויות. אתה התבלבלת. שכל טוב לכל עושיהם. השכל הטוב, זה מי שעושה את מה שהשם אומר. זה העבודה. הוא יכול להיות חכם. אריסטו היה מאוד חכם. הרמב״ם כותב עליו שהחוכמה שלו הייתה כל כך גדולה, שהוא היה קצת קרוב לנבואה מרוב חוכמה, מבין. איזו הגדרה מפחידה מה שאומר הרמב״ם. חכם עדיף מנביא, הוא היה ממש מבין. ועם כל זאת, הוא היה נותן הרצאות מפחידות. אנשים היו יושבים אצלו, זה מתעלפים. הוא היה חכם ברמות של דברים כאלה. והיה מדבר איתם על דרך ארץ, ועל נימוסים, ועל פה ועל שם. יום אחד התלמידים שלו רואים אותו, יושב בבית, לוקח עוף, שם את הרגל על העוף, חותך חתיכה ואוכל. הוא תגיד, איפה כל מה שדיברת בשיעור? הוא אמר להם, תשמעו, שמה, כשאני נותן הרצאות, אני אריסטו. פה, בבית שלי, אני מישהו אחר. הצעות זה משהו אחר. זאת אומרת, אני יכול לדבר, אבל זה שום קשר אליי. חוכמה. חוכמה בגויים תאמין. מה זה חוכמה? כוח, מה? בסדר, יכול לדבר על זה. מה לי קשור לזה? כלום. אבל רבותיי, כשאני נמצא בבית המדרש ואני לומד, ואני מבין, ואני מחדיר, ואני צריך לעבוד על הלב הזה ולדעת שאני עובד השם ואני רוצה לשנות, אתה רואה אנשים, רבותיי, לאיזה מדרגות הגיעו? הרב עובדיה, עליו השלום, היה גאון, אה? אבל זה לא רק גאונות רק לכתוב ולתת תשובות. בואו תשמעו סיפור ששמעתי השבוע. שבוע אחד הרב יזדי בירושלים. הראו לי סרטון ביום שלישי אחרי השיעור, ראיתי את זה. אתם חייבים לשמוע את הסיפור הזה, ותבינו מה זה נקרא. להיות נקי. אין מול המסך, לא הדים. לפעמים יש לך בחורף הדים על המסך, על השמשה, אתה לא רואה. לפעמים יש אבק. לפעמים יש בוץ. לפעמים יש גשם חזק שמפריע לך לראות. ולפעמים יש רבותיי אחד שיש לו ראות זקה. כל חלק, אספקלריה המהירה. חלק! אין! וואו, איך כתוב שם?
הראות מתבארת עם המגבים של בוש. וואו. יש היום מגבים מסיליקון. אלה המגבים של פעם עם הברזלים. אתה אומר, מגב, פלאק, עושה אחד כזה. איזה אור, שתבח שמולעד. מרן הרב עובדיה מספר, תקשיבו טוב רבותיי, הוא רצה להתחתן. והתעכב בשידוך שלו, והוא כל כך התפלל לשם שהוא רוצה להתחתן. תן להתחתן, זה אישה, זה בית, זה ילדים. עד שיום אחד, ברוך השם, הוא מוצא מישהי, והוא יוצא איתה לשידוכים, והכל בסדר, ווואלה. קובעים, מתארסים, רוצים להתחתן. יום אחד היא פונה אליו והיא אומרת לו, תקשיב טוב, אל תחשוב שאתה יכול לעשות איתי מה שאתה רוצה. אני רואה שאתה לומד יותר מדי, וזה לא אני. אני רוצה גם להסתובב, ללכת, טיין. אז תראה, אני מתחתן איתך בתנאי שאחרי החתונה, אתה הולך איתי כל שבוע, פעם שבוע לסרט. הרב עובדיה הולך לסרט. צריך לכתוב הלכות סרטים גם. מה הדין פה, מה הדין שם? להגיד רבי חנניה בסוף הסרט, לא להגיד רבי חנניה. לדעת איך מתחילים את הסרט, מה מברכים בתחילת הסרט, ברוך אתה השם, שגישל וצלו וציוונו. מה אומרים? איך נכנסים, צריך להשתחוות, לא צריך להשתחוות, מה הדינים? הרב עובדיה אומר, אני הולך לסרט, תגיד לי, זאת עם הדרובה. אני לומד תורה, סרטים. מה לכהן בבית הקברות? אבל אני רוצה להתחתן, אבל מה יהיה? אמר לגברת, תקשיב איתו. אני בסרטים, זה לא שייך. אני לא שם. מה פתאום? אני לא מוכן עלה לה שידוך בטל. שידוך בטל, אני אראה לך מה זה. הלכה לבית הדין, תבעה אותו. אתה הבטחת לי, אתה מתחתן איתי, אתה מתחתן איתי. הדיינים אמרו שהרב צודק, אבל חייבו אותו לשלם לאישה הזאת 10 לירות. בזמנו זה היה כסף. תראו לעצמכם שהרב לא היה לו שקל, והרב עבד במיוחד בשביל זה כקורך ספרים. בשביל זה הלך לעבוד, היה תופר ספרים, פותח את הספר, קודח, תופר, מדביק. וכל שבוע, כל חודש הוא הצליח להחזיר לה לירה. תראו לעצמכם שמשך 10 חודשים הוא מחזיר לאישה הזאת כסף על מה שהיא עוללה. ציערה אותו, אמרו לו, אני אראה לך מה זה, אני מרמר אותך, אני אקרא אותך, לא יודע. נתן לה את הכסף. הרב מצא ברוך השם את שלו, את הרבנית מרגלית עליה שלו. נדעו לו הבנים האלה, בן פורת יוסף, מטאורים. ורבותיי, עברו השנים. יום אחד הרב כבר בגיל 80, יושב בבית. הרב לא מקבל קהל בתקופה הזאת. הוא לא הרגיש טוב. אמרו לו, הרב, יש פה איזה מישהי שרוצה לדבר. אמרו, אני לא מקבל קהל. אמרו לו, אמרה לו, לרב, תגיד לו שאני צריכה לדבר איתו דחוף, דחוף, דחוף. אמרו לי, חבל שלא נולדת דוב פנדה בסין. היית אוכל קנה במבוק, יושב, משתזף, אין דאגות, בערי סין שם למעלה, מבסוט מהחיים. אתה סיני, לומד גם קצת קונג פו. מה חסר לך, תגיד לי? מה צריך את הצרות האלה להיות בן אדם, לחיות כמו משוגע? אתה עובד כל החיים שלך בשביל לקנות 4 קירות, אתה קולט את זה? קונים בית, 2 מיליון, 5 מיליון, מה אתה קונה? כלוב. רבותיי, טוקי מקבל כלוב, אני קונה לו ב-20 שקל, תראה כמה מבסוט. תראה כמה עולה כלוב לבן אדם, איזה פסה. מנה, בגן חיות כלוב לדוב לא עולה כמו כלוב בשבילך. זה לא יומן כסופה, על מה אתה עובד כל החיים שלך? על איזה אוטו, מנוע שיעשה לך, הוא ייקח אותך לאיזה מקום? מה העבודה? מה העבודה הזאת לכם? אבל כשאני יושב ולומד תורה, אנשים מתבוננים עליי כמו מטומטם. מה זה אחרת לגמרי, אח שלי, אתה לא מבין. אני לא יכול להסביר לך את זה. אי אפשר להסביר את זה, עד שלא תואמים, אין תאמור, הוא כתוב השם, אי אפשר להבין את זה. התורה מכוונת לך את הראש להיות זך, לדעת לבחור, לדעת להיות במוקד. אדם ששותה, לקח בקבוק ושתה ויסקי, שתה וודקה, שתה ערק, מה זה משנה, ערק, קבל רינת עמך, זה קיבל את הערק לנורא, לא משנה, מה שתית? שתה. תגיד לי, אני שואל לך שאלה. אח שלי, אתה סחי? אחר לזמן, אחי. אני רואה הכל צויין, אתה תראה אותי ככה. אני לא רואה אותך ככה, אני רואה אותך ככה וככה. בוא נתראה אותי נוהג עכשיו אח שלי כמו סרגל. סרגל שנשבר, סרגל עקום. איזה סרגל? תגיד, אתה מטומטם? יש אנשים רבותיי מתכחשים למציאות, וזה הכי משגע אותי. אני מדבר איתך ברצינות, אני יכול לנהוג כשאני שטוי. אח שלי, אתה לא יכול. זו תופעה פיזיקלית ברורה בגוף, שהשתייה
מבלבלת אותך. שהשתייה עושה אותך עם, עם, עם תחושים הרבה יותר איטיים, עם תגובות איטיות. עד שאתה לוחץ על הברקס, אתה בדוח עקיף. בנה, מה אתה מגיע כזה מהר? חכה שנייה, תן לי לחוץ. הוא לא מחכה, הקיר לא מחכה, עוד ממשיך לסרע שלי. אין גברים בזה. אבל יש אנשים שהמוח שלהם נאטם. אתה בחיים שלך כמו שטוי, כמו שיקור. כי רבי, הגמרא אומרת, הוא נהיה כמו שיקור. הוא לא מבין מה הוא עושה. והשיקור בטוח שזה זה מה צריך לעשות. אבל הוא שיקור, אפשר להבין אותו. לא השאלה למה קרה לשיקור ככה. זה שהוא שיקור אפשר לשפוט אותו. למה נהיית שיקור טיפש? למה איבדת את צלילות הדעת שלך, שזה הדבר הכי יקר שיש בך? אדם בעיקר בעל ילין? אם אתה לא נשמצא בעיקר, באותה נשמה זכה וברורה שאתה רואה נכון, נמשל כבהמות נדמו. נמשל כבהמות נדמו? הרבה יותר גרוע מבהמות, אומר הרמח"ל. זה הקלו איתנו, אמרו כבהמות. הרבה יותר גרוע מבהמה. ראיתם פעם בהמה שרצה לאש? אני לא ראיתי. כך כלב, כך סוס, שהוא קטן, שהוא עדיין עיר, שהוא נולד עכשיו, כך כבש, גדי קטן, שים אותו ליד אש, תראה מה קורה. הוא ינעץ את הרגליים וילך אחורה. מרגע לידתו. יש לו אינסטינקטים ברורים, הוא יודע לכאן לא הולכים. הוא יגיע לקצה הר, הוא יעצר. תינוק שנולד, מה זה נולד? בן שנתיים אפילו. תן לו ללכת, הוא יגיע לקצה הר, הוא ימשיך ללכת. אין לו שכן. הוא לא מבין להיזהר מסכנה, שאנחנו צריכים לשמור עליו. הוא לא מבין להיזהר מסכנה, אנחנו צריכים לשמור עליו, הוא תינוק. זה משהו. שכל. קונים. בני האדם במשך השנים, כל הזמן אנחנו צריכים לקנות עוד שכל ועוד שכל, עוד שכל, עוד שכל. איך פה קונים שכל? לא בגוגל, אח שלי. לא. לא באינטרנט. ולא בשום מקום. המקום היחידי שאפשר לקנות בו שכל, רבותיי, זה בתורה. אין מקום בעולם שמקנה לאדם שכל. ואני מסביר עוד פעם למה. בכל מקום יכולים לתת לך היגיון. שכל? ותן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, ללמד, לשמור, לעשות, לקיים. אתם שומעים מה שזה? זה שלבים. אני מסוגל... אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. יש אנשים הולכים ללמוד קונג פו. קונג פו. עושה לך פו ואתה נופל. יש אחד לומד ג'ו ג'יצו, הוא לומד לך קיקבוקס, הוא לומד לך זה, לא יודע, כל מיני שיטות לוחמה. כל יום זה משהו גם מציע איזה שיטת לוחמה, הוא קורא לזה שם. לא משנה. שיטת לוחמה. אני אשאל אתכם שאלה. כשהוא לומד עכשיו, אני עכשיו הולך ללמוד קראטה, לא יודע מה, ג'ודו, לא משנה מה שתקרא לזה. הוא לומד חודש, חודשיים, שנה, הוא יכול ללכת ברחוב, מישהו יריב איתו, הוא באמת ישתמש בזה? אתם יודעים מה התשובה? בטח שלא. אתם פירות אותו, הוא נלחם ככה. בואי נה, איפה כל מה שלמדת? זה עדיין לא נכנס לו באיברים, זה לא נהיה חלק ממנו. אלה שאתה רואה אותם נלחמים בזה, קודם כל זה בסרטים, זה הצגה. ומי שכבר כן נלחם בזה, זה אנשים שגדלו, למשל, אני יודע, בשאולין, בתוך מקדש, מאז שהוא נולד, איך שהוא יצא מהבטן, עשו לו, אז הוא כבר כל החיים שלו, איך שאתה בא אליו, הוא שכה, זה רובוט, הוא כל החיים שלו, זה הוא נהיה חתולה. בסדר? אוקיי. לעבוד, להגיע למצב שזה יהיה חלק ממני, זה כבר עבודה אחרת. אפשר ללמוד תורה ולהישאר בהמה. חמור נושא ספרים. לעולם ישים אדם עצמו כשור לעול וכחמור למסע. מה זה שור לעול? מישהו יודע מה פירוש המילה עול? וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים. קבלת עול מלכות שמיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. אני אקבל קבלת עול מלכות שמיים. אני מקבל את הקדוש ברוך הוא עליי כאלוה, כמלך, כדיין, כפוסק, כמה שאתה אומר אני עושה. אני סוגר את העיניים ואני אומר לך, ריבונו שלם, אני לא מבין כלום, מה אתה אומר אני עושה. קופץ לאש, קופץ לאש. אברהם, אבינו. אור כשדים, אור כשדים. ברית מילה, ברית מילה. שחוט את הבן, שחוט את הבן. קול איתך. עול מלכות שמיים. אחרי זה, יחמור למסע. אבל אם אין שור לעול, אז זה חמור נושא ספרים. הוא חמור. יששכר חמור גרם. יש לו עליו ספרים. אבל הוא אין לו עול של תורה, אז...
יש אנשים שלהם מלא ידיעות, ידיעות של תורה מפה עד אחר כך. אני ראיתי כאלה, אין להם טיפת יראת שמיים, בכלום. אתה יכול להתפעל מהידיעות שלו, אין לו יראת שמיים, זה לא מחזיק. למה? עדיין העיניים שלו מסונברות מבחוץ. אל תחשבו שמי שלומד תורה, אז זהו. צריך ללמוד תורה בטהרה, בקדושה. צריך ללמוד מוסר. ללמוד מוסר. שאנשים לא מסוגלים לשמוע מוסר, אתם יודעים למה? כי הוא בעל גאווה גדול. מה הוא אומר לי שאני לא בסדר? לא מביא הוא בכלל. הוא לא מסוגל לשמוע, אני מכיר, אני אומר לך, אני מכיר אנשים, לא מסוגל לשמוע סוג מוסר. זה מביא להם מצבים. כי הם חולים בגאווה, הוא לא מסוגל לשמוע. אתה יכול לראות גדולי העולם, הרב חידה, מספר, הרב חידה, רק להזכיר את השמות האלה זה להתעלף. רבי חיים יוסף, דוד אזולאי, אי אפשר לתפוס, אותם יגיד עלינו, אי אפשר לתפוס מי זה הדורות האלה. הרב חידה מספר שבדור שלו, כל החברים הגדולים שהיו שם, הם היו עושים חברותות, איזה חברותות? כל אחד מבקש מהשני, תעשה לי טובה, אתה מוכן להיות המוכיח שלי? תגיד לי איפה אני לא בסדר. תראו לעצמכם רבותי שיש לרב חידה מי ששובר לו פה הרב חידה לא בסדר. מה לא בסדר? תראו לעצמכם רבותי, לא הרב חידה, אחד בא לבא בסלי, אומר לך, תגיד לי איפה אני טועה. לא בא בסלי, רב חידה, רבותי, אין לנו מושג בכלל, זה לא נתפס. לא נתפס, והם היו מוכיחים אחד השני. הם יושבים על הרצפה ובוכים על טעות. אנשים מתפעלים מעבודת גוף, משרירים, מקוביות בבטן. בוא נראה, יש לו שוק הימין, חזה התנופה, שוקולדים של ורד הגליל בבטן, כנפיים, נוצות, הוא עף. שיהיה גלגול של, של, של בת יענה וזהו. זה התכלית שלי, נו באמת. תתאמן, תעשה את זה לבריאות. להפוך את זה ל, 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 לעבודה זרה, זה העבודה של יוון. מה זה יוון? תרבות גוף. היוונים רבותיי סגדו לגוף. זה כל מה שאתם מזכירים את העניין של ספורט, ספרטה, משם זה בא מהיוונים, אנחנו מתקרבים לחנוכה. מה כל העבודה שלהם הייתה? לסגוד לגוף, להיות סוס. כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק ללא ישראל. למה קרן השור? אל תהיה שור לאון. תפסיקו, אל תהיו יהודים, תהיה סוס, תסגוד לגוף, תאכל כמו בהמה. הנוצה הרומית, שמעתם עליה? מה זה הנוצה הרומית? רומאים היו סוגדים לגוף גם כן, אבל איזה באכילה. יושבים, אוכלים. עכשיו אתה יושב, סוגדה, איזה יופי. מביאים קבא, מביאים זה, מביאים זה, מביאים זה, מביאים זה. מה לי תן לי דם מן האדום, האדום הזה. עכשיו אתם מכירים, לפעמים בן אדם בא, הוא בטוח ששמו לו צלחת אחת. עכשיו עבדו עליו, הוא בטוח צלחת אחת, זה מנה אחת. מנה אחת אפיים. אוכל, פתאום, איזה דיכאון. הביאו סטייקים. בוא נה, לא ידעתי. לא בניתי על זה. אני לא הייתי מתוכנן על זה. ותראה איזה סטייק אח שלי, ואני לא יכול להכניס כלום. וואלה, הגעתי עד האף. לא הולך. מה עושים? מה עושים? אני בבעיה. מישהו פעם אמר לך, תגיד לי. מה אם התחלמת לא אוכל? אומר לו, אני מפוצץ. אומר לו, תחוף אצבע. אומר לו, איזה אצבע? אם הייתי יכול לחוף אצבע, הייתי מכניס עוד נקניקיה. מקום לאצבע אין לו. אכל כמו פן פטטה אכל. הוא לא יודע איפה הוא גר. רבותיי, הרומים יושבים לאכול? זה עופות צלויים. זה ברבורים. ברוטב שמפיניון. זה, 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 אני יודע, חלקים כאלה של בשר, חלקים כאלה של בשר, חלקים קדמיים, אחוריים, שומן, זה, זה, והכל עם שתייה והכל, והם יושבים שעות. אבל איך אפשר לאכול שעות? 10 שעות לאכול, 12 שעות. אתם מבינים מה שזה? הם אוכלים, כל אחד זה, זה, זה סוס. אתם יודעים מה הם עושים? חוץ מכבוד המוכן כולכם. יש לכל אחד נוצא פה. הוא גמר לאכול דו לעיניו, רוצה לאכול עוד, הוא לא יכול. הולך לפינה, קח את הנוצא, מוציא הכל, נרגע, מתחיל אכילה מההתחלה. יושב. גורי נאכול עוד פעם, ואני רוצה עוד. עוזר חזרה. חמור, חמורותיי. הגוף זה, אתם מבינים, הגוף זה סוס. אני אבל לא מסכן, מחילה. מחילה מהסוס שדיברתי עליו ככה, לא ראיתי סוס שדוחף נוצה. סוס לא דוחף נוצה. סוס אוכל, הלך לנוח, עזוב אותי. זה המטומדם, מה אתה עושה? סגידה. אין בחירה, תדעו לכם, אני רוצה לגלות לכם היום סוד, אני גיליתי לכם סוד גדול, אין בחירה בעולם. אין בחירה.
יש אחד עם משקפי ריתוך, אחד בלי. מי שיש לו משקפי ריתוך לא יעזור לו כלום, הוא תמיד ילך לכיוון הרע. מי שאין לו משקפי ריתוך תמיד ילך לכיוון הטוב. מי מקבל אור? צדיקים. מה זה צדיקים? אמונה. שאני מאמין בקדוש ברוך הוא, אדוני אתה חלקי, מנת כוסי וחלקי, אתה תומך גורלי, אף נחלה, תשפרה עליי. אתה הנחת את ידי על חלק הטוב. איך? אתה הראית לי את התורה שלך. אתה קיבלת אותי. רבותיי, אנשים הולכים בעולם הזה כסומים. כל אחד בטוח, וזה הכי מצחיק בעולם, רבותיי, וזה כל כך אמיתי. כל אחד בטוח שהשני נהנה. ומי נהנה? ההוא. וההוא אומר לך, ההוא. ההוא, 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 ההוא. ההוא, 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 ההוא. לך לקבל זריקת פרוו אצל ויטרינה הרח שלי, כי אף אחד לא קיבל. וזה מה שאמרתי לך, מה שכותב הרמב״ם. הרמב״ם כותב בעולם הזה למה דומה? לכיכר העיר עגולה, יושבים בעשרה עברים עניים ועושים צדוקה, צדוקה. עבר אחד אמר, אני חייב להסתלבט עליהם, בוא נראה מה יקרה פה. הוא עושה ככה, קח 100 דולר. עכשיו, כל אחד מהעניים בטוח שחבר שלו קיבל 100 דולר, אבל אף אחד לא קיבל. אז כל אחד עושה לשני, אמא שלך, אתה קיבלת 100 דולר, תביא 50. לא קיבלתי. אתה קיבלת 100 דולר, תביא 50. חבר'ה, מי קיבל שואל הרמב״ם? אתה יודע מי קיבל? אף אחד. ומה כל אחד בטוח ב-100%? שאוכן תריש, לא רוצה לתת, קמצן. רבותיי, בעולם הזה אף אחד לא קיבל כלום. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. חצי אפילו לא הגיע. אתה הבנת את זה? רבותיי, אבל מי שעוסק בתורה, הראייה שלו ראייה זקה, ברא, מרן הרב עובדיה, איזה ראייה, איזה הבנות, איזה ידיעות, איזה גישה, איזה ויתור, איזה אחר, לחוש את האחר עד מצבים כאלה של מישהו שכל כך הציק לו. הרב טורצ'ין, עליו השלום, היה הרב שלי ביהוד, ראש הכולל שלנו. נכנסתי ללמוד שם. הוא היה לומד בישיבת נוברדוק. מי ששמע על ישיבת נוברדוק, רבותיי, זה... שם היו עובדים על למידות ברמות שאין דברים כאלה. שם זה היה כמו מפעל למידות. עכשיו הפעם הרב... כל אחד היה עובד על מידה מסוימת, איזה תמיד אחד שעבד חזק על הכעס. אין ניחוס. תפך העולם, אין ניחוס. יום אחד התלמיד הזה, רבותיי, בזמנם, זה לא כמו היום, לקנות בגד, זה היה המון כסף. פעם, באף פעם, היו קונים בגד. קנה לו אבא שלו חליפה יקרה. הוא לבש אותה. הרב קורא לאחד הבחורים, אומר לו, בוא נעם. הוא אומר, מה? אתה רואה את החליפה החדשה של הזה, עובד הכעס? הוא אומר לו, כן. תעבור עם שמן לידו, שפוך לו על החליפה, נראה מה קורה איתו. בוא נראה אם הוא באמת עבד על הכעס. שואל אתכם, מה אתה עושה? חליפה חדשה שלא קיבלת פעם באף פעם? ואתה כולך רסות בחליפה, זו חליפתי, תמורתי, כפרתי. ופתאום בא מישהו? מה נשמע? תגיד לי, מה אתה עושה? תגיד את האמת. צריך עשן מאיפה? מהאוזניים, מהמשקפיים, מאיפה זה יוצא? אתה נראה כמו השור הזוהם. אתה לוקח מה שיש, וגם אם אין, אתה מפרק לו עצם עצם. רבותיי, הוא שופך חלב, וזה לא נע ולא זעם ממנו. הוא מקום שלו. כולם מתפעלים, וואלה, הוא הגיע לרמות. אחד, העיז בי ניגש לרב ושואל אותו, רבנו, תורה היא בללמוד אני צריך. מכינה. הרב, זה לא בא לתשחית? שאלה קשה מאוד. מה אתה רואה איזה חליפה, מה זה? בא לו, הרב, אתה צודק. זה בא לתשחית. איזה בא לתשחית, איך הרב עשה? אבל יש לי שאלה אליך. תגיד לי, אתה שמעת פעם על צבא סוריה, צבא רוסיה, צבא לבנון, כל מיני צבאות, שמעת? אמר לו, בטח. אמר לו, תגיד לי, איך הם יוצאים למלחמה? מאיפה הם יודעים ללחם? אמר לו, הם מתאמנים. אמר לו, תגיד לי, איך עושים אימונים? אימונים? מה זאת אומרת? פותחים רימון, זורקים, יורים. אמר לו, מה אם בל תשחית? רימון עולה הרבה כסף. טיל אימונים הרבה כסף. זה לא בל תשחית? אמר לו, לא, זה... שילדת תת לי איך להילחם. אמר לו, תגיד לי, ופה זה לא מלחמה? זה לא מלחמת היצר, אז מה זה? אין בל תשחית. אתם שומעים? אין בל תשחית! זה מלחמה! כי תצא למלחמה, לא יפך את היצר הרע. זה המלחמה הכי גדולה בעולם. אמר להם, בעל חובות הלבבות. מספר על חסיד אחד. אומרים שזה היה בעצמו. רעמי, שהחבורה של אנשים שחוזרים עם מלחמה קשה מאוד.
אמר להם, חזרתם מהמלחמה הקלה למלחמה הקשה. אמרו לו, תגיד, אתה רציני? אין מלחמה יותר קשה מזו. אמר להם, בטח יש, זה מלחמה שתלווה אותך עד המוות. מלחמת היצר. זו המלחמה. כל אחד מאיתנו חושב את עצמו שהוא מבין את החיים, ואני יודע את החיים, אני בוגר. אני מכיר גם מישהו שהוא אוגר. אתה בוגר, אוגר, מה אתה מבלבל את המוח? מה, יש בזה גברים? הרב חידה מבקש שיתקנו אותו, אתה אומר לי, אני בוגר. מה אתה בוגר? יש לך אולי פיצי בגרות. מה אתה בוגר? מה אתה מבין מהחיים שלך? כמה שאנחנו לא לומדים, כל יום שאני לומד תורה, אני מבין כמה אני לא מבין. כל מה שאני לומד יותר, אני מבין כמה שאני לא יודע כלום. רבותיי, אני אומר לכם, אני לא עומד ומצטנע לפניכם. אני אפס מאופס, לא יודע כלום. עוד לא התחלתי לגעת. האדמור מקוץ כותב תורת השם תמימה. אתה יודע למה היא תמימה? עוד אף אחד לא נגע בה. אם אף אחד לא נגע בה, אז מה אני עשיתי? אני אפילו לא גירדתי. איפה אנחנו בכלל? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, הבחירה היא בחירה. מתי שהעיניים סגורות? פתח את העיניים שלך, הוא יפתח ליבנו. בתורתו יש רק משהו אחד שפותח את הלב הזה. והער עינינו, איפה? במגבים של בוש, בטלוויזיה, באינטרנט, והער עינינו, ותורתך, מקום אחד לשמיר את העיניים, רק תורה. תפילה, תורה, יראת שמיים, זה עיניים עם אור. ועל כל דרכיך, נוגע אור. אני רואה טוב. תגיד לי, אני לא מבין מה הם לא מבינים. איי, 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 אי אפשר להבין מה זה היה הכוח של חכמים, כוח הראייה שלהם, כוח הזיכרון שלהם, כוח הלימוד שלהם, כוח השפיטה שלהם, זה משהו מפחיד. אני סיפרתי לכם פעם סיפור, אני לא יודע אם אתם זוכרים אותו, מסופר על הגאון מווילנה. הגאון מווילנה היה זכרן עצום, והיה קודש קודשים, הוא היה ירא שמיים מפחיד. קוראים לו החסיד, החסיד רבי אליהו. זה השם שלו כולם, זה השם שלו בפי כל הפוסקים. החסיד רבי אליהו מווילנה. הוא אומר, תקשיבו טוב, מה היה? היה איזה עיירה אחת, הייתה שם איזו אישה אחת נשואה, יפהפייה ביותר. יפה, אין דברים כאלה. היה איזה איש אחד, רשע, ראה אותה, התעלף. הוא יודע שהיא נשואה, אבל את הרע שלו שיגע אותו, שכח אלוקים, שכח העולם, בא אליה, אמר לגברת, מה אתה אומרת? אמר לו, מה? מה זה? אתה סתום? אתה נורמלי, אישה לא נשואה, יראת שמיים, מה אתה מטומטם? לך לעזאזל. הוא הבין שאין סיכוי. הלך לקצה הכי אחרון. אמר, אני מבין, בגלל שהיא נשואה. בוא נעשה שהיא לא תהיה נשואה. מה עשה? הלך, הביא שתי עדי שקר, שהיא בגדה בבעלה. עכשיו היא תתגרש ממנו, הוא ייקח אותה. מה הבעיה? יש לו כסף. שילם להם חבילה. הלכו לבית הדין, אמרו, כבוד הרב, האישה הזאת בגדה. אנחנו ראינו? ראיתם? כן, ראינו. חוקר את העד הראשון, את העד השני, וואלה, עדות זהה. והאישה בוכה בבית הדין. ובעלה עומד, משתומם, לא מאמין, איך עשית לי דבר כזה? אני לקחתי אותך, דירת שמיים, והיא צורחת, לא היו דברים מעולם. והרב קולט, ניכרים דברי האמת, אבל מצד שני, העדים נתנו פה עדות. תורה אמרה, פי שניים, דבר כל דבר. הרב לא יודע מה לעשות. אמר להם, לכו, תבואו מחר. תבואו מחרתיים. הוא יושב בוכה בבית, אומר, בונו של עולם, מה אני עושה? השתבח שמך להדות לו, תרם יקרו, ואני הנה, עכשיו הבנתי. נתת לי הרע בראש. אני אשלח אותם, מה אני צריך את זה לראש שלי? אשלח אותם לגון מבילנה. בוא נראה אם הוא יודע מה לעשות. אמר לו כבוד הרב כך וכך, אמר תביא אותם לפה, לבית הדין שלי. הרב הלך לבית הדין לראות מה יעשה הגאון מווילנה. תקשיבו טוב רבותיי, תראו מה זה גאונות, תראו מה זה אהבת השם ויראת שמיים. שב הגאון מווילנה, אישה נכנסת, נכנס הבעל שלה, נכנסים העדים, אומר הגאון מווילנה לעד הראשון, דבר. הגאון מווילנה סוגר את העיניים ומקשיב. תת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 
שב. עד שני. קודם כל סוגר את העיניים, ביום זה וזה, בשעה זה וזה, מקום זה וזה, ככה, טו-טו-טו-טו-טו. שב. קומו שתיכם. לא מבין, היה מפחיד. מסתכל על הפנים שלו, דמת. מי שראה פעם את המשל הסטייפלר, מסתכל עליו, יכול למות רק מהמבט שלו. הוא מבין, הוא מסתכל עליו, עושה להם, רשעים! ימח שמכם! אני אשבור לכם עצם עצם, תגידו את האמת שאתם משקרים. אני ארסק אתכם. הרב ההוא שבא, הולדים, מה זה פה? זה שיטת קראטה, זה לא הכרתי. איך הוא סומך על עצמו ככה? תודו מהר לפני שאני ארסק אתכם. אלה כמעט מתו. הרב, הוא שילם לנו, זהו. בקיצור התגלה שהכל שקר. תראו איזה ראייה.
אומר לו, הרב השני, הרב, טוב, בסדר. אבל גלה לי את הסוד, איך עשית את זה? מפתיע אנשים שקרנים. תשמעו מה זה. הוא אומר לו, הרב, תקשיב. במשנה כתוב שאם שני עדים נתנו עדות, אם נמצאו, זה הנשון של המשנה, אם נמצאו דבריהם מכוונים, הרי אלו ידי אמת. ואם לא, הרי אלו שקר. אומר לו, הגאון, בוא נדקדק בלשון המשנה. מה זה אם נמצאו דבריהם מכוונים? פירושו של דבר, שנמצאו דבריהם מכוונים, אני שומע אותו מדבר, אותו מדבר, אני עושה הצלבות ואני רואה שהם זהים. אבל אם דבריהם אותו דבר, הם שקרנים. הוא אומר, אני הקשבתי לזה. הקשבתי לזה, הוא אומר אותו מילים כמו, זה כמו דרשה של בר מצווה. אותו טקסט, אני מקשיב לזה, אני מבין אותו, זה כבר מפחיד. הם למדו את זה בעל פה. מחשיבו, קלטתי שקרנים, פירקתי אותם. לקחו אותם, נתנו להם מכות, פירקו להם את העצמות, לקחו את האו, את העשיר הזה, הענישו אותו, שילמו פיצויים לאישה הזאת, שלחו אותם הביתה. שכל זך, זך הרעיון וזך השכל. שאדם לא אוכל דברים טמאים, לא אוכל שרימפסים, בורא פרי הים, לא אוכל כל מיני זבל, כל מיני, אני יודע, מה, נבלות וטרפות. המוח שלו נהיה זך, אדם שלו נהיה זך, המחשבה שלו תאורה, שהוא לומד תורה ומתפלל, והוא בוכה בדמעות לשם, הוא מזדכך. רבותיי, האדם הזה, כי ביעקב בחר לו יה ישראל לסגולתו, ישראל ישר אל, הראייה שלו ברורה, הוא רואה את האלוקים. אדם מטבעו צריך כל הזמן לראות את האלוקים מול העיניים שלו. שביתי השם יקדים, זה יכול להיות חלק מהמציאות שלנו. אתה יודע למה אתה לא רואה? כי חסמת על עצמך את העיניים. אין דבר כזה, רבותיי, לא לראות את השם. איך פרעו לא רואה את השם? איך? ויכבד ליבו. הלב שלו מרים אותו למטה. כולנו יחד נתחזק ונבין. אף אחד לא רוצה להיות כמו עשיו. אף אחד לא רוצה לסיים את הקריירה שלו ויזעק זעקה גדולה ומרעד מאוד. בחירה רק לטיפשים. לחכמים יודעים שאין בחירה, יש רק דרך אחת. רק דרך הטוב. בעולם מזכה אותנו ללמוד תורה ולהבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות וללכת בדרכי התורה ולדעת רבותיי שאין דרך אחרת. יש רק דרך אחת. נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.
שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.